אנחנו עומדים עכשיו על אבני ריצוף שפה דרכו עולי רגלים, פה דרכו עם ישראל. מי שלא ראה בניין הורדוס, לא ראה בניין מימיו. תראו איזה יופי יש לנו כאן, הר הבית במלוא הדור, בית המקדש. גם כשאנחנו מרגישים שבורים, אנחנו מסתכלים על האבן הזאת הגדולה, אנחנו רואים אותה שבורה, אבל עומדת במקומה. שחלק מהיהודים, גם אחרי חורבן המקדש ביום תשעה באב, יורדים לתוך תעלות הניקוז ומנהלים את הקרב האחרון של היהודים כנגד הרומאים. אנחנו נמצאים עכשיו באחד מרחובות ירושלים שהיו סלולים, הרבה אנשים לא יודעים, אבל לכל אורכו של הכותל המערבי, שנמצא פה לידינו, אנחנו פה ליד הכותל. הכותל המערבי הוא 477 מטר, אנחנו במשכו של הכותל. היה ריצוף לכל אורכו של הכותל המערבי. אנחנו עומדים עכשיו על אבני ריצוף שפה דרכו עולי רגלים, פה דרכו עם ישראל, כשעלו לרגל, שבאו לעלות לבית המקדש, בתקופת בית המקדש השני. אבל המצור יוצר מציאות שבניית הרחוב, סלילת הרחוב נעצרת. יש פה כל מיני סימנים שהכל פה נעצר. שימו לב, אבני ריצוף תקועים פה. הסלע הזו שהייתה אמורה להמשיך את המסלול, מישהו התחיל לאכול אותה, אבל הוא נתקע באמצע. יש פה הרבה סימנים של תקיעה שחשפו את המקום הזה. הוא לא היה חלל. הוא היה מלא בכל מיני מה שאתם רק רוצים, חול, אפר, צרורות, חרסים וכו'. וכל שכבה מורידים שכבה ושולחים אותה למעבדה לבדוק חרסים וכו' כדי לדעת לתארך את השכבה. כשהגיעו פה לשכבה מסוימת בסמוך לרצפה, מצאו חומר אורגני. עכשיו, זה נדיר שברחובות ירושלים יהיה חומר אורגני, כי זה חומר אורגני מראה שהיה פה פסולת של כל מיני ירקות רקובים, אולי גללי בהמה וכאלה. וכתוב שרחובות ירושלים היו מאוד מאוד תקיים. איך זה מסתדר לנו? ירדו עוד שכבה וראו פה שורה ארוכה מאוד של מטבעות. גילו פה שורה של מטבעות שמישהו פיזר אותם פה. חברים, זה מחזיר אותנו לאחת הגמרות הקשות ביותר. זה אחת הגמרות שמותר ללמוד בתשעה באב. הגמרה במסכת גיטין, פרק הנזקין, דף נ"ו, מביאה פה את הסיפור של מרתה בת בייטוס. אני לא אקרא את זה מהגמרא כי זה בארמית, אני אתרגם את זה ללשון שלנו, ואני אעשה קצת קישור לתקופה שלנו. מרתה אישה מאוד עשירה, אחת מהנשים העשירות ביותר בירושלים. היא קמה בבוקר, פותחת את הווילון הוונציאני שלה, מעיפה מבט החוצה, אנשים כפוני רעב, נפוחי רעב, מושלכים ברחובות, אנשים מתים, אנשים נפחו את נשמתם מחוסר אוכל, אבל היא אישה עשירה, יש לה כסף. הכסף יכול לקנות לה גם ביטחון כלכלי. היא פותחת את הכספת, מוציאה כמה מטבעות זהב, קוראת לעבד שלה, בוא, לך למאפייה. יכול להיות שפה הייתה, בין העמודים היה פה מחקר מסחרי, יכול להיות שאחד מהם פה הייתה מאפייה, לך למאפייה, תראי לי בבקשה בגט חם, אבל כזה קרנצ'י, שעכשיו יצא מהתנור. הוא רץ למאפייה, סליחה, יש בגטים? לא, נגמר, רעב, הכל נחטף, יש לכם לבן אם אתה רוצה. גבירתי מאוד מפונקת, אני לא בטוח שהיא תרצה, אני רץ לשאול. רץ, מרתה, נגמר הבגט, אבל יש לכם לבן להביא לך? כן, רוץ, לפני שיגמר, תביא לכם לבן. הוא רץ, איפה לכם הלבן? תגיד, אתה עושה צחוק, רעב, הכל נחטף, יש לכם שחור. לא, היא מפונקת, היא לא תסכים, אני רץ לשאול. הוא רץ הביתה, מרתה, נגמר עליכם הלבן, יש לכם שחור להביא לך? רוץ, תביא משהו לאכול. הוא חוזר, נכתב גם הלחם השחור. מה, גם לחם שחור אין? אין. אז מה נשאר? לחם שעורים. לא, היא מפונקת, היא לא תאכל. אני רץ לשאול. רץ הביתה. מרתה, לחם שעורים להביא לך? רוץ, תביא משהו, מה שיש, רק תביא משהו. חוזר למאפייה, גם זה נגמר. הוא בא אומר לה, מרתה, אני מצטער, הנה הכסף, אין לכם לאכול. מרתה מבינה שהכסף לא יכול לתת לה את הביטחון הזה, ולא לתת לה אפילו חתיכת לחם. היא מבינה שהכסף אין לו כבר ערך. אומרת הגמרא, פתחה את הכספות שלה, לקחה את הכסף, ירדה יחפה לרחובות ירושלים, והתחילה ללכת ולזרוק את הכסף, ואמרה, רבותיי, מי שרוצה יכול לאסוף את זה. אתם חושבים שמישהו אסף את זה? לא, כי לא היה כוח, לא היה מה לאכול, אבל גם לכסף לא היה כוח קנייה. הם ידעו שהכסף הזה לא נותן להם פיסת לחם לאכול, זה נשאר פה. יכול להיות שאותם מטבעות שחשפו פה, זה היה נתיב ההליכה של מרתה בת בייטוס, והיא הלכה פה וזרקה את הכסף, וזה מה שחשפו פה. מתחת לשכבה האורגנית, המטבעות של מרתה בת בייטוס. הגמרא מסכמת את הסיפור הזה, אומרת הגמרא ככה, היא הלכה יחפה,
היא דרכה על משהו שהיא לא הייתה רגילה לדרוך עליו, מרוב העדינות שלה, והתקיימה בה הפסוק בפרשת התוכחה, הרכה, בכה והענוגה, אשר לא נסתה כף רגלה וכו' וכו'. היא דרכה על הדבר הזה שהגיל אותה, היא נפלה, נפחה את נשמתה ומתה. יש מצב שאנחנו נמצאים עכשיו בדיוק בנתיב ההליכה של מרתה בבייטוס, מתחברים עכשיו לסיפור הזה. אבל אני רוצה לסיים במשהו מעודד. יש נבואה, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ניבא הנביא זכריה. רחובות ירושלים זה לא חייב להיות רמות, גילו או הר חומה. רחובות ירושלים זה הרחובות הללו, רחובות של בית שני. יש נבואה שפה הסתובבו נערים ונערות, זקנים וזקנות. ממש לא מזמן עבר פה סיור. בסיור הזה היו כל הגוונים, היו אנשים מבוגרים, אנשים צעירים, חוצניקים, תיירים, ישראלים, ואפילו ילדים קטנים. וילדים משחקים ברחובותיה. אנחנו בתוך מנהרות הכותל. לפני כ-2500 שנה מתרחשת לה שיבת ציון. עם ישראל מקבל רשות לחזור מגלות בבל, עיראק של ימינו, אל ארץ ישראל. חוזרים לכאן שבי ציון, 50,000 איש, עושים את כל הדרך מבבל הרחוקה לארץ ישראל. מגיעים לירושלים, בונים אותה מחדש. הם גם יבנו בסופו של דבר את בית המקדש השני אחרי הרבה מאוד מאמצים. אבל בית המקדש השני, כשהמבוגרים שבחבורה יראו אותו, הם התחילו לבכות מצער. למה? הם זכרו את בית המקדש הראשון. בשבילם זה לא לפני הרבה זמן, סך הכל 70 שנה. בית המקדש הראשון היה מאוד יפה ומפואר, ומה שעכשיו הם רואים מול העיניים שלהם, מה זה בית המקדש השני בתחילתו, מבנה מאוד פשוט מעץ ואבן. לשבי ציון לא היה הרבה אמצעים גשמיים כדי לבנות משהו יותר מפואר. הנביא חגי שנמצא במקום מבטיח להם, אל תדאגו, גדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון. בית המקדש השני יהיה הרבה יותר מפואר מבית המקדש הראשון. אחרי הרבה מאוד שנים שלוט בירושלים המלך הורדוס. והורדוס שלא אהב את תלמידי החכמים שלא הכירו במלכות שלו, הרי הוא לא מזרע המלוכה, הרג את כולם. למעט אחד, בבא בן בוטה, שאותו הוא מעבר, וכבר לימדו אותנו חז"ל שעיוור חשוב כמת. במשך כמה וכמה פעמים הוא מגיע אליו, והוא מנסה לשכנע אותו, בלי שכמובן בבא בן בוטה יודע עם מי הוא מדבר, כי הרי הוא עיוור, מנסה לשכנע אותו לקהל את המלך הורדוס. אבל בבא בן בוטה, שנאמן לאיסור לקהל מלך, לא מוכן. וכשהורדוס רואה שתלמידי החכמים הם אנשים נאמנים, ישרים וצדיקים, מצטער על זה שהוא פגע בהם, ומבקש כפרה מבבא בן בוטה. אבל איך אפשר לכפר על מישהו שהרגת, במיוחד אם הוא תלמיד חכם? ולכן בבא בן בוטה מייעץ לו, אתה חיבית אורו של עולם, פגעת בתלמידי חכמים שמרבים אור ושלום בעולם, תרבה אור בעולם, תשפץ את בית המקדש השני. והורדוס ניגש למלאכה. חז"ל ילמדו אותנו במסכת תענית שהייתה סייעתא דשמיא כל כך גדולה שהגשמים ירדו אך ורק בלילה כדי לאפשר במהלך היום לבנאים לשפץ, לחדש ולייפות את בית המקדש השני. עד כדי כך שחז"ל לימדו אותנו במסכת סוכה, מי שלא ראה בניין הורדוס, מי שלא ראה את בית המקדש השני אחרי השיפוץ שלו שהוא עשה לו, לא ראה בניין נאה מימיו. כאן במנהרות הכותל יש לנו דגם יפהפה שמראה את בית המקדש השני אחרי השיפוץ שהורדוס עשה לו. בואו ניכנס ונראה. מי שלא ראה בניין הורדוס, לא ראה בניין נאה מימיו. תראו איזה יופי, הר הבית במלוא הדרו. יש לנו 4 כתלים שמקיפים את הר הבית מסביב. הכותל המזרחי, כאשר הר הזיתים נמצא כאן, הכותל הדרומי, עיר דוד נמצאת פה בהמשך, הכותל הצפוני נמצא שמה, וכאן, כאן, זהו הכותל המערבי, שריד בית מקדשנו. הכותל המערבי במשך הרבה מאוד שנים היה הסימן והסמל שיום אחד עוד נחזור לכאן. זהו הכותל המערבי. חז"ל ילמדו אותנו שהכותל המערבי ממנו לא זזה השכינה מעולם. ולמרות הניסיונות של הרומאים להחריב אותו אחרי חורבן בית המקדש השני, בדרך נס ופלא הוא נשאר עד ימינו, שריד בית מקדשנו, שעד היום אנחנו יכולים לבוא ולהתרפק על אבני הכותל המערבי. זו רחבת הכותל של ימינו. כשהכותל המערבי, באורך שלו, הוא כמעט 0.5 קילומטר אורך, זה כל מה שאתם רואים כאן. אבל רחבת התפילה של ימינו היא חלק קטן מהכותל המערבי שחשוף לעין. כי במהלך השנים הכותל המערבי התכסה על ידי הבתים של העיר העתיקה. אנחנו עכשיו נמצאים במנהרות הכותל ממש פה. כשאני אומר פה, זה אומר שאנחנו מסתכלים ממולנו ואנחנו רואים את קודש הקודשים, פסגת הר המוריה. החלק האחורי של בית המקדש זה החלק הכי חשוב. שמה אבן השתייה נמצאת, בימי בית המקדש הראשון, ארון הברית נמצא שמה, הכהן הגדול נכנס לשמה פעם בשנה, יום אחד בשנה, ביום הכיפורים, ומתפלל בשביל כלל ישראל. ליד קודש הקודשים, מבחוץ, יש לנו את מקום המושב, לשכת הגזית, מקום המושב של הסנהדרין.
שם ישבו ושפטו את העם. כאן, בצד הרום של הר הבית, אנחנו רואים את מקום המושב של הסנהדרין הקטנה. מעל הסנהדרין יש לנו את הסתיו המלכותי. כאן היו חלפני הכספים, וכאן יכלו האנשים החשובים לשבת ולצפות על מה שנעשה בבית המקדש. איפה שאני עומד זה הר הזיתים, וכאן זה שער שושן. בפנים יותר זהו שער ניקנור, עם הסיפור המופלא על הנס שנעשה לו כשהוא הביא את הדלתות המפוארות האלו לבית המקדש. זוהי רחבת עזרת הנשים. חז"ל יספרו לנו, בזמן חג הסוכות, כאן הייתה שמחת בית השואבה, שחז"ל אמרו עליה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. עם ישראל המגיע לבית המקדש, שמח, שש, ומספרים לנו שהתאורה שהודלקה כאן בעזרת הנשים בזמן שמחת בית השואבה, הפיצה אור לכל ירושלים. פנימה יותר מעזרת הנשים היה המזבח וההיכל. בתוך ההיכל כמובן שולחן לחם הפנים, המנורה ומזבח הקטורת. בית המקדש היה מקום של שלום ואחווה, מקום של אחדות. חז"ל מספרים לנו שכל מי שהגיע להר הבית היה צריך להיכנס ולהקיף אותו משמאל. חוץ מכמה וכמה אנשים שנאלצו ללכת כנגד כיוון התנועה כביכול. אבלים, מנודים, מי שאיבד אבדה והיא חשובה לו, זה לא צריך להיות משהו יקר, אבל זה משהו שהוא חשוב בשבילי, או מי שיש לו חולה בבית. ואותם אנשים נאלצו ללכת כנגד האנשים שמגיעים מולם. ולמה? הסיבה הייתה כדי לייצר עוד יותר אהבת חינם. כי אותם אנשים שהלכו בכיוון הרגיל וראו אנשים מגיעים מולם, הבינו שמשהו קרה. וכשהם הבינו שמשהו קרה, הם לא השאירו את זה ככה. הם הגיעו אליהם, חיזקו אותם, עודדו אותם, והרבו אהבת חינם ושמחה בבית המקדש. חז"ל לימדו אותנו שאומנם בתשעה באב נחרב בית המקדש, אבל גם הישועה היא בתשעה באב. אנחנו נמצאים עכשיו בכותל המערבי, שריד בית מקדשנו. כאן אנשים באים, מתפללים, שופכים את ליבם, מגיעים כאן, מבקשים בקשות, שמים תקים בכותל. זה הכותל המערבי. יש לנו בכותל המערבי אבנים קטנות, אבנים רגילות, ויש לנו גם אבנים גדולות, ענקיות. כאן יש לנו אבן ענקית, 13.5 מטר אורך, 3.5 בגובה, אותו דבר בעומק. אנחנו נמצאים 15 מטר מעל מפלס המקורי. איך הרימו אבן כזאת? איך לפני 2000 שנה, בלי מנופלים, בלי טרקטורים? איזה טכנולוגיה השתמשו כדי להרים אבן כזאת כאן במקום הזה? זו שאלה שמסקרנת כל מי שעומד כאן. איך הגיעו לזה? אין לנו באמת תשובה ברורה. איך הרימו אבן כזאת? אבל סוד יש לנו, סיפור מדהים יש לנו. בואו תשמעו. בשנת 70 לספירה, טיטוס מגיע, עולה לירושלים וכובש את ירושלים. באותה שנה, כשטיטוס מגיע לירושלים, הוא מחלק את ירושלים ל4 קירות, ל4 מפקדים רומאים. אחד מהם, פנגר. פנגר מגיע, מפיל את כל הקירות של הר הבית, אז בעצם מגיע לאבן הזאת, מנסה להפיל אותה. הוא מצליח רק לשבור חלק מהכותל המערבי. לא סיים את העבודה. מגיע אליו טיטוס ושואל אותו, פנגר, למה לא סיימת את העבודה? למה לא פירקת את כל הכותל המערבי? פנגר מנסה להתחמק ולענות. לכבודך עשיתי המלך. בכוונה לא הרסתי את כל הכותל המערבי כדי שיגיעו אנשים מכל רחבי העולם, יראו את האבן הגדולה הזאת ויגידו, מה טיטוס הרס? איזה מבנה גדול, איזה מבנה שהורדוס בנה לפני 2000 שנה. שכל העולם כולו יגידו, מי שלא ראה בניין הורדוס, לא ראה בניין יפה מימיו. לכבודך עשיתי. גם כשאנחנו מרגישים שבורים, אנחנו מסתכלים על האבן הזאת הגדולה, אנחנו רואים אותה שבורה, אבל עומדת במקומה. תראו את ההיסטוריה, כל האימפריות הגדולות בעולם הגיעו להשמיד את העם היהודי. היוונים, הפרסים, הצלבנים, הממלוכים, הביזנטים, אפילו הנאצים. איפה נמצאים כל האימפריות הגדולות האלה? נמצאים עכשיו במוזיאונים. אנחנו העם היהודי, כמו הכבשה הקטנה שבורחת מפני 70 זאבים, חוזרת הביתה. ואנחנו כאן. חזרנו הביתה. הקדוש ברוך הוא מצפה שאנחנו נשוב אליו, נחזור אליו. במשך הרבה שנים לא נתנו ליהודים רק יום אחד בלבד לבוא לכותל המערבי ולהתאבל על חורבן ירושלים. איזה יום? תשעה באב. ביום שאנחנו קוראים את הקינות, ביום שאנחנו בוכים ומתאבלים על ירושלים,
הכותל המערבי שאנחנו עומדים כאן. בעצם בשפות אחרות אנחנו מכירים את הכותל המערבי כקיר הדמעות, כקיר הקינות. מור דה למונטסיון. היום אנחנו קוראים לזה הכותל המערבי. אנחנו חוזרים אליו. הקיר הוא לא קיר של בכי, אלא קיר של ניצחון. הניצחון מול טיטוס, שרצה להחריב את העם היהודי. ואנחנו חזרנו ועומדים כאן. לא זזה השכינה מכותל המערבי. האם השכינה מחכה לנו, או אנחנו מחכים לשכינה? אנחנו הולכים ומגלים את הכותל המערבי, אבל לא רק את הכותל. הכותל עצמו הוא הקיר המרשים ביותר שנמצא כאן מימיננו, אבל מצאנו כאן גם ממצאים נוספים מרתקים לא פחות, שבוודאי רלוונטיים ליום תשעה באב, היום בו מגיעים הרומאים, מחריבים את ירושלים. אנחנו נמצאים תחת רחבת הכותל המערבי, כמו שהבנו מימיננו ומאחוריי, הכותל עצמו שהתגלה כאן בחפירות, מרשים ומלא, הכותל המקורי עצמו. אנחנו תחת קשת מאוד גדולה, שנקראת קשת ווילסון, שמחברת בין הכותל המערבי, שנמצא ממש מאחוריי, אל סדרת החנויות שגילינו בצד השני. החנויות הללו למעשה היו חלק מכיכר השוק של העיר ירושלים באותם ימים. אפשר לראות כאן 5 חנויות שלמעשה היוו את האזור המרכזי אליו הגיעו עולי הרגלים וכל מי שבא לבקר בכותל המערבי, ולמעשה נע על הרחוב הראשי, רחובה של העיר ירושלים. מה שאנחנו גילינו כאן בחפירה, והוא מדהים לא פחות, תחת הרחוב שעבר כאן בימי המקדש השני, מתגלה כאן תיאטרון רומי. למעשה התיאטרון הזה, חצי העיגול הזה, שנמצא כאן ממש תחתיי, הוא חלק מהפיכתה של ירושלים, או מהניסיון הרומאי להפוך את ירושלים מירושלים לאיליה קפיטולינה, עיר רומית, אלילית, במושגים של אותם ימים. הם בונים פה, במקום הקדוש ביותר לעם היהודי, את התיאטרון הזה. שימו לב שמי שיושב כאן במושבי התיאטרון, למעשה יושב עם גבו לכותל המערבי ופניו דווקא לצד השני. הרומאים מנסים בכל דרך להעלים את העובדה שהעם היהודי היה כאן בירושלים, ולמעשה מקדשים אזור אחר בירושלים ומתעלמים מהמרחב הזה. הם בונים פה מקדש נפרד, וכאן למעשה יש אזור רומי. אבל אם תביטו טוב אל תוך התיאטרון הרומי, תוכלו לראות שבתחתיתו של התיאטרון, ממש באזור שאותו אני מסמן כעת, ישנה תעלה. תעלת ניקוז שנמצאת תחת הרחוב שעבר כאן. הרחוב עבר בצד ימין, אפשר לראות כאן את אבני הרחוב, אותם אני מסמן כעת. מתחת לאבני הרחוב הללו עברה אותה תעלת ניקוז שאפשר לראות כאן ממש בתחתיתו של התיאטרון. והממצא אולי המרגש ביותר בחפירה זה בתוך תעלת הניקוז הזו, במרוצת השנים ובחפירות שמתקיימות כאן במרחב הכותל המערבי, אנחנו מוצאים כל מיני חלקי בגדים ודברים נוספים שמהווים עדות לכך שחלק מהיהודים, גם אחרי חורבן המקדש ביום תשעה באב, יורדים לתוך תעלות הניקוז ומנהלים את הקרב האחרון של היהודים כנגד הרומאים, ממש מתוך תעלות הניקוז הללו, מתוך אמירה ברורה שהם מבינים שאם הם נופלים תחת הרומאים, אין יותר עם יהודי לעולם. הם ממשיכים להיאבק ברומאים עוד חודש ימים. עד ח' באלול ממשיכה כאן המלחמה של היהודים כנגד הרומאים, עד שהרומאים למעשה מחריבים את הר הבית ואת המקדש, ועולים לעיר למעלה וכובשים גם אותה. אחרוני היהודים נמלטים דרך התעלות הללו מזרחה לכיוון מדבר יהודה, ואנחנו מכירים שאחרוני המורדים מגיעים גם לעיר מצדה, שהייתה בלב מדבר יהודה, ובשנת 73 לספירה, 3 שנים אחרי חורבנה של ירושלים, למעשה מגיעים הרומאים גם לשם. אבל הסיפור שאולי הכי משמעותי, בוודאי ביום תשעה באב, אבל בכל יום שבו אנחנו נזכרים בירושלים, זאת ההבנה העמוקה שלנו, כמי שנמצאים היום בירושלים, שירושלים עיר עתיקה מאוד, עיר רבת שנים, אבל אחרוני האנשים שלחמו כאן בתשעה באב ברומאים וירדו כאן אל תוך תעלות המים, הם חשבו על ירושלים של דורם, אבל הם גם חשבו על ירושלים של הרבה מאוד דורות קדימה. הם חשבו על ירושלים שלנו. והאחריות שלנו, כמי שחי היום בירושלים, זה לחשוב עוד מאות ואלפי שנים קדימה, ולהבין שהעיר ירושלים, שאת יסודותיה אנחנו מגלים כאן מתחת לאדמה, כיצד היא תיראה ומה יהיה המשמעות שלה, וכיצד היא תמשיך ותחבר את העם היהודי כולו יחד למקום הזה, היא מוטלת עלינו. ניקח מכאן, ממש מהמקום המיוחד הזה, אולי את ההבנה הכי חשובה
שירושלים, עיר שלא נתחלקה לשבטים, תפקידה לחבר אותנו אל המקום ולחבר אותנו אחד אל השני. כל רודפיה השיגוה בין המצרים. אנחנו יוצאים עכשיו במעבר מאוד צר, מעבר מלאכותי אומנם, שנחצב רק כדי שנוכל להתקדם הלאה בחשיפתו של הכותל המערבי. אבל רבותיי, המיצר הזה נותן לנו קצת תחושה של אנשים שנמצאים כבר למעלה מ-650 יום בתוך מקום כזה, מנהרה תחובה, חשוכה, אפילו את התאורה שיש פה, האוויר שיש לנו פה, האוויר הטבעי שקיים פה, לא קיים להם. זה אנשים שנמצאים בתוך מקומות חשוכים, תחופים, מדי פעם מריצים אותם ממנהרה למנהרה, ברקע קולות של נפץ, בומים, פיצוצים, צהל, נריות, מלחמות, אף אחד לא יודע מה יקרה מחר, קמים האלה לבלתי נודע. האנשים האלה נמצאים בתוך מקומות שאנחנו עכשיו מרגשים טיפה, מתחברים לתחושה שלהם. בואו רגע נעצום את העיניים, נתייחד עם אותם חטופים שנמצאים עכשיו במקומות הללו. אנחנו בתשעה באב מרגישים טיפה את הבן המצרים הזה, נמצאים בתוך המצב הזה. בואו, ביום הזה, שאנחנו נזכרים בכל הטרגדיות הנוראיות שעם ישראל עבר במהלך כל הדורות, קצת נתחבר יותר, אבל הפעם יוצר עם קצת יותר אמת לחברים שלנו שנמצאים בתוך המנהרות הללו. ואנחנו נתפלל לנשא תפילה, ריבונו של עולם, תשחרר אותם, תוציא אותם משם בחיים, תוציא אותם אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, מקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, השתה בעגלה בזמן קריב, ונאמר אמן.